הכושי השמיני במספר עליו השלום. כן? חכי, בואי נדון על זה בתוכניתנו השישית במספר בסולם יעקב עליו השלום. אוי, בסדר, אני אוציא את הטלפון החכם שרכשתי בקיוסק של מיסוי. חווה? מה? יש לנו קהל. היי! כן, וואו, פעם ראשונה בלייב, איזו התרגשות. זה כמו בתוכנית הזאת של הכושית השמנה. איך קוראים לזאתי? עופרה וינפרי. כן, זאתי המכוערת עם האף הגדול. אוי, שגרושה עליו השלום, אני מכירה אותו, יש לי בעל, יש לי ילד ממנו. יפה שקוצ'ינו. לחזור בענייננו. יש דברים חשובים יותר שלא עבר להם בשתיקה. המצב במדינה מדרדר, אני לא מוכנה למייקאפים האלה שמייצרות פה. כן, יום אחד כן, מחר לא, מחרתיים למה לא? ואתמול, מה היה אתמול? בואי אני אספר לך. תקשיבי. תראי, למשל, דוגמה מחיי היום-יום, עץ, קחי עץ, עליו ציפור, מה את אומרת על זה? נכון, זה פנס. מה היה פנס? מאיר? לא מאיר. גם ככה הוא מהבהב, כמו כלב, זה פשוט מצוין לקטע הבא. קבלו את נירית ונצטרף.